רבן נוערי אומר שאחת המצוות שאדם זוכה לאור גדול מאוד זה והדרת פני זקן. כאשר אנחנו מכבדים את הזקנים שבדור, ואחד מהדרכים שלנו לכבד את הזקנים שבדור זה שאנחנו קמים לפניהם. זה מצווה מהתורה, לקום לפני זקן. יש מחלוקת בפוסקים, האם זה מגיל 60 או מגיל 70. רבנו הרי כותב שזה מגיל 60, ובשולחן ערוך כתוב מגיל 70. זה מחלוקת תנאים, היסוד הזה, וכדאי להחמיר בזה, מדוע? מכיוון שאומר רבנו הרי הקדוש, כאשר אדם זוכה לכבד את הזקנים ולקום לפניהם, כאשר הם עוברים לידינו, על ידי זה אדם זוכה להשפעה ממקום רוחני מאוד גבוה שנקרא שין עין נאורין עליונים. המושג הזה זה מושג בקבלה, ופירושו שהרבה רחמים וסייעתא דשמיא מושפעים לאדם בשעה שהוא מקיים את המצווה והדרת פני זקן. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.